مش ناقص هاوية. אנחנו היום כאן באמצע תל אביב כדי להגיד לכל מדינת ישראל שאדם הערבי לא שווה פחות מאדם היהודי. כל עוד לא יימצא פתרון משמעותי ומהותי שמתחיל בממשלת ישראל, לא ישתנה כלום. אנחנו נמשיך להפגין. מאז אוקטובר 2000 הבנים שלנו נרצחים כל יום. אף רוצח לא הועמד לדין, ומדובר במשטרת ישראל שרוצחות אותם נערים. התחלנו עם 13 פלסטינים וזה ממשיך, ואתמול גם התרחש. קרה בכפר קנה, מחר יהיה בכפר שלי. אם לא נעשה משהו, אז כלום לא ישתנה, במיוחד כשמדובר בצמרת הממשלה, בשרי הממשלה, כמו בנט, אהרונוביץ', יעלון וכולם. בהמשך ישיר של מה שאהרונוביץ' אמר רק לפני כמה ימים, הוא הודיע שמבחינתו זה בסדר גמור להוציא להורג ללא משפט אנשים על חשד בעבירות מסוימות, בעבירות טרור. כמה ימים אחר כך השוטרים שלו פשוט מילאו פקודה והוציאו להורג על ידי ירי בגב צעיר פלסטיני שלא היווה סכנה לחייהם.